אנחנו נשארים עם משטר שמזוהה גם הוא עם האחים המוסלמים, מדובר בטורקיה. אז איך השלטון באנקרה מציג לתלמידי בתי הספר את ישראל ואת היהדות? כדי להבין יותר את הנרטיב שארדואן מבקש להנחיל לדור הצעיר בטורקיה, עכשיו אנחנו נשוחח עם מי שכתב מחקר בעניין, הדוקטור חי איתן כהן ינורצ'ק, ממרכז דיין ומכון ירושלים לאסטרטגיה וביטחון. שלום, ערב טוב. ערב טוב. מטבע הדברים, ועדיין חבר הכנסת מנסור עבאס כאן לידינו, מטבע הדברים, אי אפשר שלא לשאול אותך שאלה על מה שקורה עכשיו בטורקיה וגילוי ההזדהות של ארדואן עם האחים המוסלמים, איך זה נראה שם? אז קודם כל חשוב מאוד לציין שהיום ארדואן אמר בפירוש, כפי שאתה ציינת, שהוא לא מאמין שמורסי רק נפטר, הוא קרא לו שהיט. על כן הוא גם רואה במורסי כסוג של סניף שלו במצרים. כלומר, נכון שארדואן גם עבר עליו גם ניסיון ההפיכה, אז הוא, כשהוא מסתכל למוחמד מורסי, בסופו של דבר הוא מבין ש... בדיוק, הזדהות מלאה, והוא גם איש אחים המוסלמים. שורה תחתונה, בטורקיה קוראים לארדואן, קורא לעבד אל פתח אל סיסי רוצח, והוא... מיותר לציין שהוא לא מכיר במשטר המצרי, במשטר המצרי. בוודאי שלא, הוא אומר, היו לי הרבה הזדמנויות, ביקשו ממני להכיר במשטר של מורסי, סליחה, של סיסי, אבל בשום פנים ואופן אני לא... זה כנראה לא יקרה. לא. אוקיי. אז מההתייחסות של הטורקים למצרים, להתייחסות אלינו, לישראל, נכון. בעיקר של מערכת החינוך בימי ארדואן, וזו הסיבה שלשמה הזמנו אותך במחקר שעשית, חקרת את התכנים במערכת החינוך הטורקית, מה מצאת? אז אפשר לציין שהחל מ-2008 ראינו איזשהו שינוי מאוד דרסטי בכל המערכת החינוך הטורקי, הוסיפו קורסים חדשים, למשל היסטוריה הקונטמפורנית הטורקית והעולמית. בעבר, בילדותי, כשאני למדתי עם הספרי לימוד הטורקים, כשגרתי בטורקיה, אז ההיסטוריה נגמרה ב-1938 עם מותו של מייסד הרפובליקה מוסטפא קמאל אטאטורק. אבל עכשיו, בגלל הרפורמה הזאת, מן הסתם, עכשיו יש לנו את מלחמת העולם השנייה, מלחמה הקרה, כל מערכות ישראל, ועכשיו אנחנו כן יכולים לראות איך מדינת ישראל הוקמה. ישראל והיהודים גם, ישראל והיהודים, כמובן. אבל חשוב מאוד לציין ש... יש איזושהי דה-לגיטימיזציה נגד מדינת ישראל. למשל, ברגע שהם רוצים להסביר את המונחים מה זה אי-הכרה באיזושהי מדינה מסוימת, או איך הם מסבירים אי-הכרה? הם מכירים בישראל. בדיוק, אז להטיל חרם על איזושהי מדינה, אז נותנים את מדינת ישראל כסוג של דוגמה. אבל למשל, גם רפובליקה הטורקית צפון קפריסין לא מוכרת על ידי כל כך הרבה מדינות בעולם, אבל היא לא שומשה בתור דוגמה. אתה יודע מה? אולי ברשותך, כדי להראות על איך מנחילים נרטיבים בטורקיה, הנה דוגמה, ובייחוד שמדובר בישראל וביהודים, אחת מאופרות הסבון, או מהטלנובלות המפורסמות, ששם מדברים על כך שאיך היהודים במועדיהם או לשונם תכננו את מלחמות העולם, לא פחות מכך, הנה. Ve birinci dünya savaşı sonrasında komünist düzeni iyice inşa etmeliyiz ki tüm hükümetleri yıkabilelim ve tüm dini düzenleri zayıflatabilelim. Ardından ikinci bir dünya savaşını çıkarmalıyız ve bunu gerçekleştirmemiz için faşistler ve siyonistler arasında savaşla sonuçlanacak bir harp oluşturmalıyız. İsimleri Nazi olacak olan faşistleri savaş sonunda yok etmeli ve savaş sonrası Filistin'de bir siyonist devlet kurulacak. מה שאתה רואה כאן זה הסדרה בשם פייטחת אבדולחמיד, שכל יום שישי בערב בפריים טיים, בשעה 8 בלילה, בערב, כן, אז משדרים. זה החיים של אבדולחמיד השני. כמה זה תואם את מה שאתה חקרת בתכנים של ספרי הלימוד? זה לא עד כדי כך מופרך. לא עד כדי כך, זה הרבה יותר מוגזם. לא, לא, לא. כן, אבל מה שחשוב למשל, בילדותי אבדולחמיד השני הוצג כסוג של דמות מאוד שלילית. למה? כי מי שכתב את ספרי לימוד הטורקים בילדותי היו החילונים הטורקים שראו בו כרודן. שרדף אחרי הדמוקרטים והרפורמיסטים ואנשי המערביזציה. עכשיו אנחנו רואים הפוך. תחת ארדואן, אבדולחמיד השני הפך למלאך, ואפילו יש פרק אחד שהוא מתנגד נחרצות לנתינת ארץ ישראל ליהודים. יש איזשהו דו-שיח של תלו ושל הרצל. איך אתה מסביר את הדמוניזציה, הדי-לגיטימציה שעושים לישראל מצד אחד, ומצד שני, מכירים בישראל, הטורקים מכירים בישראל. נכון מאוד, נכון מאוד. אפילו בספרי לימוד טורקים, אחרי שעושים כל כך הרבה די-לגיטימיזציה,
מציינים את העובדה למה בסופו של דבר טורקיה כן מכירה במדינת ישראל. שמה צוין שאחרי מלחמת העולם השנייה, החלה מלחמה הקרה, וכתוצאה מהמלחמה הקרה, טורקיה הצטרכה להשתייך לגוש המערבי. זה נכפה עליה. זה נכפה עליה, okay. וכתוצאה מכך הם בלית ברירה, הם כן הכירו. והיום הם לא נסוגים מזה. במפות אפשר לראות גם את שם מדינת ישראל וגם את פלסטין, okay. על גדה המערבית למשל. אין פה הכחשה. אבל לגבי יהודים ויהדות, למשל... במילה? במילה, התורה שלנו, ספר תורה, כן? מוצג כספר מסולף. ויהודים סילפו את זה, השינויים בתכני הלימוד על פי ארדואן, גם בכל מה שנוגע לישראל וליהדות. דוקטור חי, תניה נרוצ'ק, מכון ירושלים, מרשה דיין, תודה רבה לך. תודה לך. תודה רבה.